היי, כאן שמרית מ-ADHD Shop. אני רוצה להכיר לכם היום את הבצק הקינטי החדש, שהוא בנוסחה חדשה ומשופרת. הוא מגיע באריזה גדולה של 300 גרם, באריזה קטנה של 80 גרם, עם קופסת מתכת קטנה בפנים, עגולה שתוכלו לקחת לכל מקום. הבצק הוא בצק שמגיע יבש. בהתחלה אנחנו נלוש אותו, כדי ליצור בו את התנועתיות הזאת שכל כך מהנה עם הבצק הקינטי. ואחרי שנלוש אותו נראה שהוא נהיה כזה פלאפי ונעים למגע, והוא יקבל כל צורה ליצירה שאנחנו ניתן לו בעצם, עם כל תבנית או עם הערכות יצירה שתמצאו אצלנו באתר. בצק קינטי מאוד מרגיע ומהנה לילדים ולמבוגרים. תמצאו אותו באתר שלנו, adhdshop.co.il, יחד עם מגוון של ערכות ליצירה, ותראו איזה נעים הוא נהיה אחרי לישה. פשוט נהיה כמו ענן פלאפי כיפי כזה. אז תהנו ממנו, ותמצאו אותו באתר שלנו, יחד עם עוד הרבה מוצרים לביסות חושי. ביי ביי.